בגלל שחזרתי לא מזמן רק, אז לא יצא לנו לעבוד על מון ביחד. לא שומעים את זה. זה כאילו מנגן מאוד, כן? אתם תשמעו שהוא מנגן מדהים. שוב, כמו שאמרתי מקודם, הייתה לי זכות לקבל שני תלמידים ממש מדהים. וזהו, אנחנו נתחיל, אנחנו נגן את הללויה. אני רק רוצה להגיד על יונתן, להתפרץ ולהגיד שהוא גם יש לי את הכיף ללמד אותו בקבוצה בנופיה. הוא התוצר הראשון של הפרויקט שלנו בנופיה, שלקח את השיעורים הקבוצתיים בתוך בית הספר והחליט לקחת את זה צעד אחד קדימה וללמוד באופן פרטני בקונסרבטוריון. זה מאוד מאוד כיף, את הראשון, מהפרויקט הראשון. זה כל הכבוד. אוקיי, אז נתחיל בעלילה. אוקיי, אז הללויה, יש כזה סיפור קטן על זה. יונתן רצה קטע לנגן לבת מצווה. ואז הוא בעצמו חשב על הקטע הזה, הוא בחר בדק נמצא באינטרנט, כי הוא חיפש לזה כמה קטעים שלא יהיה יותר מדי קשה ויהיה לו כיף לנגן. הוא התאמן על זה מלא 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 מלא, ואני ראיתי גם וידאו שאמא שלחה לי שלא מנגן את זה, ממש מדהים. בסוף הוא ניגן את זה בעל פה. הוא יודע לנגן את זה בעל פה, פשוט לא ניגן את זה בעל פה, רק התווים היו שם רק לזה. אז קודם כל הכבוד. אני רוצה להגיד שהקטע הבא שננגן יהיה Somebody Loves Me, שזה סטנדרט
ג'אז, משהו שאני מנסה לעשות עם תלמידים שלי כל הזמן, זה כזה לפתוח אותם, לפחות למה שאני מתחבר אליו יותר, שזה הכיוון של ג'אז יותר. אז אפילו בשלב מוקדם, עוד בשלב מוקדם, אני מנסה לזרוע קצת כזה טיפות